אז אנחנו מדברות היום על מושג מפתח, נראה לי, לא? כן. אנחנו כל פעם אומרות את זה, זה מושג בסיס. אבל זה נכון, כי אני חושבת שהפודקאסט הזה בא להציג מושגי מפתח באוריינטציה גופנית. נכון, ממש לעשות איזו מפה. כן. של מושגי המפתח. כן, לגמרי. אז היום אנחנו ממש במושג מפתח של האוריינטציה גופנית, שנקרא יציבות מול תנועתיות. נכון. מאיה, הסבירי, נמקי ותני דוגמאות. יפה. אז קודם כל אנחנו נתחיל מזה שהתפיסה הבסיסית היא של דיאלקטיקה. אוקיי? שהעולם הוא דיאלקטי, שהגוף הוא דיאלקטי. אני רק אגיד, דיאלקטיקה זה מתח בעצם בין שני הפכים, שאיכשהו, מה שנקרא באורח קסם, מתקיימים בו זמנית זה לצד זה. ומשלימים זה את זה, ובדיוק. זה כמו עזר כנגדו כזה. נכון. יש בעצם תנועה בין שני ערכים, אין טוב ולא טוב, זה לא שאחד טוב ואחד לא טוב, סתם לדוגמה, אור וחושך. אני אוהבת לשאול את האנשים, מי מהם טוב, מי מהם לא טוב. אם מישהו אומר לי, חושך זה לא טוב, נכון? כי יכולה להיות תפיסה כזאת, אנחנו נגיד, לא. חושך זה דבר נהדר. חושך זה דבר חשוב לבריאות הגוף, לבריאות התא, לשינה, להתכנסות, מלא דברים. אוקסיטוצין, אגב, צריך חושך. כן, צריך טיפה, בדיוק. אז אין לנו, בדיאלקטיקה, בתפיסה דיאלקטית, אין לנו טוב ורע. או אני אפילו אגיד, אין או, זה גם וגם. נכון. ואני אגיד את זה עכשיו בעוד דרך, אני בעצם אגיד שהפואנטה של האיזון הוא לא הסטטיות, אלא איזשהו מתח מתמיד. תנועה על המנעד. אבל בתוך התנועה על המנעד, כן צריך להכיר את האמצע של המנעד. אז מה זה הסיפור הזה? אני אוהבת לחשוב על ציר שיש לו קו אמצע, וממנו את יכולה להתרחק ולהתקרב אל האיכויות האלו. אפשר קצת מזה, יותר מזה, המון מזה, ואפשר מהצד השני. כל עוד אתה לציר. בדיוק. אז מה זה הסיפור הזה של תנועתיות ויציבות בהקשר הזה? תסבירי לי. באוריינטציה גופנית הגעתי להבנה שזה ערכים שהם הבסיס בעצם לכל התפיסה הזאת. את מדברת על אסטרטגיות התמודדות? מה זה ערכים? בסופו של דבר, בדיוק, אני קוראת לזה ערכים. Like values. כן, שהם בסופו של דבר, כל אחד מאיתנו חשוב שיכיר את שתיהן. חשוב שידע לשחק עם הווליום, עם כפתור הווליום של שתיהן. זאת אומרת שיש סיטואציות שאני צריכה להיות יותר תנועתית בהן. בואו ניקח רגע סיטואציות של סטרס. בן הזוג בדיוק מעצבן. הילדים בדיוק נכנסו ויש מלא רעש ויש מלא בלגן, ואני קצת המתח עולה. יש מבחן מחר, לא משנה, סיטואציות יומיומיות שיש בהן סטרס. אז אם אני מגלה שכל פעם שיש לי סטרס, אני ככה מתכווצת, מנסה להחזיק את זה בשיא דיוק, מנסה לשמור על הלוז, מנסה שלא יזוז לי, אני כנראה עם נטייה ליציבות יתר. אם אני מזהה את זה, היה כדאי שאני יטבל את זה בקצת תנועתיות. למשל, אם יש לי מטופלת שכל חייה הם אקסל, היא מכניסה אפילו זמן פנאי לתוך האקסל, זאת אומרת, יש לה פגישות, עבודה, לימודים, כן? יש לה ספורט, יש לה זמן משפחתי, זה הכל בתוך האקסל. אז נגיד שיש לה נטייה ליציבות יתר? לגמרי. ומה יקרה אם פתאום משהו ישתנה בלוז הזה? נגיד החיים? בדיוק, פתאום החיים נכנסים. עכשיו, בתפיסה של יציבות יתר, זה בואו שהחיים לא יזיזו לי את הגבינה, כמה שפחות תנודות במה שתכננתי. ומה זה הפוך? עכשיו, מעניין, מי שמקשיבים לנו, אם אתם מזהים את עצמכם כנטייה ליציבות יתר. צריך לחשוב על שאלון לאבחון עצמי. ממש, אני חושבת שאנחנו נצרף לזה את השאלון. ובעצם זה, נגיד, זה הפוך ממני. אני במקור, במהות שלי, תנועתית יתר. זאת בעיה, מה? כי גם אני חושבת, יש לי נטייה לתנועתיות יתר. בוא נסביר קצת, אז אולי מה זה. אז אם אמרנו שיציבות יתר נתת דוגמה מעולה של הבחורה עם האקסלים, אז התנועתיות יתר
יהיה יותר. אני בכל מקום, כל הזמן, קובעת 200 פגישות, עולה, יורדת, חוזרת, שוכחת, באה, נכנסת, עושה הכל בו זמנית בג'אגלינג מטורף. ברור או שאני משלמת את המחיר, אוקיי? שאני לא, לפעמים נופל לי, לפעמים שכחתי, לפעמים, או שאחרים משלמים את המחיר על זה. בקיצור, פתאום אמרתי... הכל מצולם, הכל מתועד. הכל מצולם, הכל מתועד. בקיצור, תנועתיות יתר זה הכל זז כל הזמן, בלי רגע להשהות, בלי רגע לעצור, בלי רגע להתבונן, בלי רגע להתייצב. וכמו שאמרת מקודם, אנחנו נחפש לטבל, אני אוהבת לקרוא לזה לטבל את האיכות שאני נוטה אליה, באיכות המנוגדת לה. ואז אני בעצם יותר אקלקטית בתגובות שלי. יותר גמישה. כן. זאת אומרת, בעצם יש איזו מוביליות, אני רוצה גם וגם. אבל אם אני אובר מובילית... לא, אז את תנועתית יותר, אני מדברת... בדיוק, אז בגלל זה אני אומרת... לא, מוביליות בין שתי העמדות התכוונת. זה נכון, יש מוביליות בין העמדות, אני לא קפואה. אין לי אסטרטגיית התמודדות אחת. עכשיו, אני רוצה רגע להתעכב שנייה על הדבר הזה שאמרת, זה ערך, זה value. אני אתן דוגמה על עצמי. זה מה שהיה חסר לך, האוזניות. הנה. עכשיו את שומעת את עצמך הרבה יותר טוב. אני רוצה להתעכב רגע על הסיפור הזה של ערך. למה אמרת שזה ערך? value, זאת אומרת, אני רוצה לתת דוגמה על עצמי, כן? על זה שזאת אמונה שלי לגבי העולם, ושוב, אנחנו כבר, הנה עברנו את המעבר הזה, שאנחנו כבר לא מדברות רק גוף, נכון. אנחנו מדברות התנהגות, ועוד מעט גם יחסים. ונחזור רגע לגוף, כדי להסביר איך זה בא לידי ביטוי בגוף. אז תראי למשל איך זה בא לידי ביטוי אצלי כערך, כן? כתנועתית יתר. אני אומרת למשל עם המטופלים שלי, יש כאלה שהם זקוקים, כמובן, תמיד צריך את הסטינג הזה, כן? ואת השעה ואת זה, אבל לפעמים אני אומרת, כן, אני יכולה לקבוע איתו מפה, משם, מככה, מזה, לא נורא, העיקר שיש לנו פגישה, והנה אני עונה לו על הצרכים, הוא בתקופה כזאת שהיא מאוד לא יציבה, ופתאום יש לו עבודה שהיא יותר בשעות מאוחרות. זורמת איתו מדי. בוודאי, איפה הגבולות שלי? נכון. אז באמת אנשים תנועתיים יתר... מאבדים את הגבולות מאוד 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 מהר. ממש מהר. ואיך זה בא לידי ביטוי בגוף? לדוגמה. דברי אליי, כן. בגוף, כשאנחנו ניתן תרגיל, נגיד טוויסט. נגיד עמוד שדרה וטוויסט. תנועה מוכרת, אפילו לא צריך להראות אותה. סחיטה כזו שלה. סחיטה, כן, מין ספירלה בעמוד שדרה. מי שהם בתנועתיות יתר, מה יקרה להם? פן, נראה לי, לא? יגיעו עד כמו ינשוף, יעשו כמעט 360. הם יראו לא סתם את הקיר מאחוריהם, הם יראו כאילו ממש כל הגוף שלהם יעשה סיבוב ענק, ענק, ענק. אני. בלי שום דבר, בטח, גם אני הייתי ככה. בלי שום דבר שמגביל אותם. וזה לא משנה להם אם כואב להם או לא כואב להם. דרך אגב, הרבה פעמים הם לא ירגישו גם. אנשים עם נטייה לתנועתיות יתר, שהם מה שנקרא all over the place, הרבה פעמים אין להם רמזים גופניים וקודים שאומרים להם, אוקיי, בואו נעצור פה. אין גבולות. בדיוק. והנה פה אני אכניס גם את הסיפור הזה שאמרנו, אני והגוף, שני אנשים נפרדים, הם לא יתקשרו בשחזור הזה של היחסים הראשוניים שלהם, הפעם עם הגוף, נכון. הם לא ישמעו את האיתותים של הגוף. שומעת, תעצרי, זה כבר לא נעים. בדיוק. הגוף או שהוא כבר מיואש והוא בכלל לא יגיד כלום, ואז עדיין זה יהיה שקוף, או שהוא יגיד, וזה יהיה כואב, אבל הבן אדם יגיד, יאללה, שטויות, ממשיכים. היא אמרה לי לעשות טוויסט, היא אמרה לי להסתובב. אני אסתובב, לא משנה שזה יהיה כבר 360 מעלות, זה כבר לא העניין. אני אצטט את ערכת דידוכין, אם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה. נכון? זה המוטו של התנועתיים. ממש, כל הזמן לנוע ולא לעצור, ולקחת את באוריינטציה גופנית, אני מסתכלת איך בן אדם מקשיב לי, איך הוא לקח את ההנחיה. אני ביקשתי שהוא יישב, ישים יד ימין על רגל שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, ויעשה את הטוויסט, מוכר גם מיוגה, והוא שומע את ההנחיה, ומיד עולות כל הדפוסים האוטומטיים, כל איך נקרא לזה? הפרשנות שלו לסמכות, למה זה אומר שמאיה אמרה לעשות טוויסט, מתי התנועה בעצם נגמרת,
אני צריך להתייחס שנעים לי או לא נעים לי? כל מיני שאלות פנימיות. והנה ה-values, הנה הערכים. נכון? אני כמנחה, אני רואה במה הוא מתחשב ובמה הוא לא מתחשב. אוקיי? אז זה נגיד בן אדם שהוא תנועתי יתר. בואי נדבר רגע על בן אדם שהוא יציב יתר. מה יקרה לו כשמבקשים ממנו ממנו טוויסט? אותה טוויסט? חיה של טוויסט. אני עכשיו, כל הזמן חשבתי על טוויסט לצד שמאל, אני חייב עכשיו על טוויסט לצד ימין, אוקיי? הטוויסט הזה לצד ימין, תתני לאדם עם יציבות יתר. רוב הסיכויים שקודם כל מיד יעלה כאב, יעלה קושי, יהיה לו לא נעים לעשות את התנועה הזאת. הרבה פעמים אני אגיד. אפילו שאני אגיד שבמובני מערכת העצבים והגוף, לגוף זה נעים. לגוף זה מעולה, בדיוק. בדיוק. פה אנחנו קופצות באמת לסיפור הזה שיש פה שני אנשים, יש אותי ויש את הגוף שלי. אבל הבן אדם היציב יתר, הוא יחווה את זה כמשהו לא נעים. את תראי זהירות מאוד מאוד גדולה. את תראי צורך בדיוק מאוד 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 גבוה וטווח קטן יחסית. זאת אומרת, לא לצאת מהקווים. וכפרשנות, כתרגום, את תראי חרדה מאוד גדולה, החזקה של גבולות שהם יותר נוקשים, ונכון שזה סכמטי, אנחנו בכוונה, אני אגיד רגע גם למי שמאזינים לנו, אוריינטציה גופנית, אני נשענת על סכמות. אני נשענת על הגדרות. יש אז לנו ברור קואורדינטות. שיהיו אנשים שהם יהיו במרחב בין זה לבין זה. אבל בתוך התרגיל אני אוכל לראות את זה, ואני אוכל לעזור לבן אדם, אם אני מזהה שהוא ביציבות יתר, שיש שם חרדה, אני אוכל לעזור לו, א', לדבר את זה, נכון? כי אולי נגיד מילה על מה שלא מדובר מתנהג, על המשפט הזה. אנחנו נעזור לבן אדם לדבר את זה. אני אשאל אותו שאלות, מה מפחיד? איפה עוד אתה חושש בחיים לצאת מהגבולות? איפה למדת הגבול? ממש שיחה על סביב גבולות, סביב הטוויסט. אני אגיד אפילו משהו הפוך למה שלא מדובר מתנהג. מה שטוב באוריינטציה, זה שגם אם אנחנו לא נדבר את זה, ואנחנו מדברות ומתרגמות, אני נותנת לו חוויה, כאן ועכשיו, בתוך הסשן, בתוך התרגול, של חוויה של תנועה, נכון. או הפוך, אם מישהי באה עם תנועתיות יתר, אז אני אעשה לה alignment, ואז ניתן לה חוויה כאן ועכשיו. של המנעד של הצד של השני. יציבות, בדיוק. בדיוק. אני יכולה לתת למוח שלה ולה את החוויה של איך זה מרגיש כשאני יציבה. זה כמובן לאדם תנועתי. ולאדם יציב, אני אתן לו להרגיש איך זה מרגיש להיות תנועתי. אני רגע אגיד עוד משהו על זה. אני קוראת לזה קובץ. זה לעזור להם להכניס קובץ למערכת העצבים, שמחזיק את האיכות הזאת שהם פחות מכירים. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שלפעמים מגיעים אלינו אנשים, אמרנו, טוב, זה לא הכל בקצה הסקאלה, ויש גם וגם, אבל לפעמים, הרבה פעמים, ובטח ובטח בנושאים של טראומה, מגיעים לנו אנשים שהם מאוד בקצה הסקאלה. נכון. יש לי מטופל שהוא כל כך בקצה הסקאלה של יציבות היתר, אני קוראת לו איש הפח. נכון. הכל שם כבר ממש לא מסוגל. נכון, כל כך יציב עד שחלודה נכנסה שם, והרבה פעמים אנשים יגידו, יש לי חלודה במפרקים. כן. תראו איך הכל מקביל. או כמו שאמרת על עצמך, שהיית כל כך תנועתית פעם, שהיית כמו איזה מין גומי כזה. נכון. ושום דבר לא פגע בי. כשאני הייתי צעירה, והייתי בתנועתיות יתר, ולא הפסקתי לזוז. גם הייתי רוקדת תוך כדי דיבור. וזה באמת, היום אני יודעת להגיד, אני לא נתתי לדברים להתאמת איתי. לא לחברות, לא למשפחה, לא לצרכים שלי, לא לזוגיות שהיו לי. לא ידעתי להתאמת, לא ידעתי לכעוס, לא ידעתי לדבר, לא ידעתי להביע, כי אצלי בבית לא היה את הדבר הזה. ואצלי לעומת זאת, תראי איך תנועתיות יתר יכולה לשרת, ואולי זה דווקא טוב שאנחנו מביאות שתינו את אותה אסטרטגית. כן, כי אצלי, תראי מה זה שירת. אני הייתי בדיוק כמו שאת מתארת, גם וגם וגם וגם, ואני גם תלמידה מצטיינת, ואני גם רקדנית מצטיינת, ואני גם אחות נהדרת, ואני גם נורא טובה, אני כל יכולה. בדיוק. I can do anything. זה לא כאילו, אין לי... בדיוק, אין לי גבול. נכון. בדיוק, אין גבול.
אין לי מגבלה. נכון. עכשיו, אותה אסטרטגיה, ואנחנו נראה את זה בתוך התנועה, ואני אחזיר אותנו רגע לגוף, אל אנשים כאלה שבעצם נותנים להם רגע טעימה קטנה, בתוך תנאים מאוד מוגנים, של סשן אחד, של שעה, כן. מחוויה שהם, אפשר להגיד, אני חושבת, מאוד נבהלים ממנה בחיים. בחיים, לא אצלנו בסטודיו. לא. בסטודיו אנחנו נהפוך את זה למנורמל, וכשאנחנו נראה לדוגמה, יש תרגיל שנקרא knee side to side, תרגיל פילאטיס. ונגיד אדם תנועתי יכול, אם אני נותנת הנחיה מאוד מאוד שטוחה, מאוד בלי הרבה פרטים, את תראי שאדם תנועתי ייקח את הברכיים וכמעט ייפול מהקדילק. אני. את היית ככה. זה מה שקרה לי. נכון, אבל את לא היחידה, זה בדיוק הסיפור, זה כשאין את הקודים הפנימיים, אוקיי, אני צריכה לשמור על עצמי, נכון שמאיה נתנה הנחיה, אבל עדיין אני צריכה לחשב את זה אל מול מה שאני יכולה כרגע. אם אין את הדיבור הפנימי הזה, אנשים ליטרלי יכולים, כי אם אני לא אעצור אותם, או לשאל על זה שאלה, הם יכולים לעשות תנועה עצומה, שממש יכולה לסכן אותם. את ממש נבהלת. את אמרת, עשינו את הדבר הזה, אני side to side, ואת ממש נבהלת, וואו, לאן את הולכת? כי את כמעט יכולת, כאילו הרשת לעצמך, קודם כל להביע בדיוק את הגמישות המאוד מאוד מאוד גבוהה שלך. אמרת, הנה, כאילו אמרת, הנה, תראי, הגוף שלי יכול, הכל. אבל אם זה באמת היה, זה רגע לפני נפילה מהמיטה, מהקדילק, מהגובה של הקדילק. ובאמת שם פתחנו את הסיפור הזה של מה זה גבול, מה גורם לך להגיד, וואו, את זה אני כבר לא רוצה או לא יכולה. ולא רק זה, נפתח פה עוד תמה, וזה גם משהו חשוב, כי דיברנו על זה שהיחסים שלנו, קודם כל אנחנו בוחנות אותם לאור היחסים עם הגוף. אבל פה נכנס עוד עניין. פתאום הבנו מה היחסים שלי עם סמכות, שלצורך העניין הייתה את. נכון, אני הייתי המנחה, אז אני הסמכות. עכשיו, את בכלל לא אמרת לי לעשות כזאת תנועה גדולה. נכון. זה מה שאני תופסת. בדיוק. ואז נפתח פה עוד איזשהו צוהר לאופן שבו אנחנו עושות יחסים, הפעם לא עם הגוף, אלא עם הסביבה. עם הסביבה. הכל בסופו, כשאני נותנת הנחיה של תרגיל, הבן אדם שומע את זה סביב עצמו, וסביב הגוף שלו, אבל זה משקף את מה שקורה לו מחוץ לגוף שלו, ביחסים. זה בדיוק הקובץ הזה. בדיוק, וזה כבר מקום שבו אנחנו באוריינטציה נשאל קצת כמו שקורה בטיפול, איפה עוד זה פוגש אותך? נכון, זה ממש כמו בטיפול. אם אני רואה שבן אדם הולך על תנועתיות יתר, אם ניקח שוב את התרגיל הזה, knee side to side, אולי נשים קישור גם שיראו את התרגיל עצמו, ואני רואה שעוד שנייה נופלים מהמיטה, אני אשאל אם אני חוזרת ליציבות ותנועתיות, אז מה כן יציב שעליו את לא תוותרי? מה הדבר? איפה העוגן? איפה העוגן שלך? קודם כל בתרגיל, אבל אחר כך בחיים. אוקיי? נגיד 3 ילדים, אוקיי, אז על מה את לא תוותרי? על מה את תגידי, אוקיי, אז אני לא אשלח לחוג, כי זה יהיה על חשבון הזה שלי לא יודעת. אבל בתרגיל עצמו, אני אעזור לך, או לראות שיש פה חגורת כתפיים, ויש פה שרירי בטן, ויש פה, בדיוק, יש פה ערכים נוספים שחשוב להם להיות ביציבות, וחשוב שתספרי את זה. ואני רק אגיד, וזה באמת מה שהביא אותנו הלאה והלאה בעבודה שלי באוריינטציה, להבין שהסנטר הוא הגבול שלי, ששרירי הליבה הם אלו ששומרים עליי שם. טוב, זה יהיה הפרק הבא שלנו. זה יהיה הפרק הבא. זה יהיה הפרק, יקראו לו למצוא את הקופסה. יאללה.